יש אנשים לא מעריכים את, את, את מי? פה יש את הבח שמולד שכן, את סבתא שלהם, את סבא שלהם. אני רוצה לספר לכם איזה מעשה שהיה בשואה הארורה שפקדה את עמנו. שהיום, ואני מצטער להגיד את זה, כבר הם הולכים ומתמעטים מאוד הניצולי שואה. והמדינה מעלה להם את השכר, בטח עכשיו אתם נזכרים לעלות להם, שהם כבר כמעט ולא נמצאים פה אף אחד. עכשיו נזכרתם בהם. בא שר האוצר, אלינו לניצולי שואה את הזה, עכשיו אתה נזכר. בושה. זה את הסיפור הזה אני שמעתי לפני כמה שנים. הייתה סבתא אחת שהייתה לה בעיה מאוד גדולה. יש לה 65 נכדים. 65 נכדים. לא פחות ולא יותר. הגיע הנכד שלה ואמר לה, סבתא, אני מתחתן. אמר לה, או, מזל טוב, איזה יופי. אני שמחה מאוד לשמוע, איזה יופי. אני מאוד שמחה לשמוע. אמר לה, סבתא, אבל אני רוצה לבקש ממך איזה משהו. אומרת לו, מה? משהו קטן. מה אתה רוצה, יאי בני? מה שאתה רוצה אני אתן לך. לא, סבתא, אני רוצה משהו ממש מזערי. נכון, הבעיה שיש לך? לא איזה בעיה. לא, את יודעת, סבתא, אני מבקש ממך, הבעיה הזאת. אני מבקש, בחתונה שלי אל תעשי את זה. לא כמו שעשית בחתונה של סוזי. הוא לא, מה יאי בני? מה עשיתי? האבא של הילד הזה עושה לו ככה מאחורי, אני אדבר איתה, אל תדאג, אני אדבר איתה. לא, סבתא ידאג, הכל בסדר, כבר איתה סבתא מבוגרת. מבוגרת? אני כבר אדבר איתה. בדרך כלל הם שואלים את עצמכם מה הייתה הבעיה. הייתה לאישה הזאת בעיה. כל תיק שהיא הייתה רואה, היא הייתה פותחת אותו. כל תיק. שהייתה רואה, פותחת אותו. הייתה עולה לאוטובוס, רואה תיק, לא משנה של מי, היא פותחת אותו. אומר לו, הנכד אומר לאבא, אבא, היו הרבה מוזמנים באירוע, אני לא רוצה בושות, אבא. או שאי אפשר להגיד לסבתא לא לבוא, אבל אתה יודע, שיהיה איזה מישהו לידה שככה, אל תדאג, אל תדאג, אנחנו נדאג להכל. אבא, אתה מבטיח לי? אמר לו, אני מבטיח לך, אל תדאג. אבא בטוח, אבא, זה החתונה שלי. אני פעם ראשונה, אני אין עוד חתונה אחרי זה, אין שידור חוזר, אבא. אמר לו, יאי בני, אל תדאג, הכל בסדר, אני משגיח על סבתא. טוב? מתחיל האירוע, סבתא נכנסת, כולם יושבים, כולם מחכים, כולם מקבלים את האורחים. האבא, זאת אומרת, הבן של הסבתא, שם איזה נכד לשמור על הסבתא. הוא שמר עליה, אמר לה, סבתא, אני פה, אני איתך, אל תדאגי, הכל בסדר. אומרת לו, אז הכל בסדר, לא צריך לשמור עליי. אני כבר יודעת. לא, סבתא, אבא ביקש ממני, אני לא יכול לסרב לו, אני מבקש. לא, הילד הזה רגע הלך להביא איזה משקה קטן מהבר, היה צמא, כבר שעה ורבע הוא שומר על סבתא. פתאום נכנסת לאירוע איזה גברת, עם תיק כזה יפה, ככה משובח, גדול, משהו קווין קליין כזה, של החומרים של השמחות, כזה יפה, כזה גדול. הסבתא כבר לא יכלה להחזיק את הסוג של בעיה נפשית, לא יכלה להחזיק את הבעיה שלה, רצה לגברת הזאת, תחפה לה את התיק, לקחה לה אותו, פתחה את התיק, הסתכלה, פתאום החתן קלט את זה. וואי, סבתא, למה עשית לי את זה, ובכי וזה, ובושות. בושות מהמשפחה, בושות. מה, סבתא, למה עשית לי? למה? את רוצה את האירוע, הרסתי את האירוע, אבל ביקשתי ממך, התחננתי אלייך, את לא זה. התיק כמובן הוחזר לגברת, המשיכו את האירוע. היה שמחה באותו יום, וככה זה נשכח. בשבת חתן הגיעו לסבתא כמובן,
סוצלת השבת רתם בבית. בכל זאת, זה סבתא שלהם. דבר איתכם לא כמו שהם עושים בבית מלון וזה. פעם היו עושים את זה אצל הסבים, אצל הסבתות, השבתות חתן, זה, זה, ככה, ככה פעם היה נהוג. באו לסבתא, סבתא, תגידי, יש לי שאלה. למה את עושה את זה? למה את חוטפת מהאנשים את התיקים שלהם, סבתא? זה לא... אני אספר לכם למה. בשואה, הארורה, העלו אותנו לרכבות לאושוויץ. דרך אגב, גם אני הייתי שם. במיידנק היינו בטיול דרך הבית ספר, שהיית לפני 17 שנה, עד היום אני זוכר את התמונות משם. תמונות מזוויות. 3 טון שיער, 500,000 זוגות נעליים. אתה לא רואה את הדברים האלה כל יום. זה היה במיידנק. והסבתא שם הייתה בחורה צעירה, בת 18, מספרת להם, לי ולסבא היו, חוץ מהילדים שיש לנו היום, היו לנו עוד 2 ילדים. נו, ומה קרה להם, סבתא? היה לסבא עוד בן, קראו לו אהרון, אמר לו, אבל אבא שלי קוראים אהרון. אמר לו, נכון, היה את אבא שלך. והיה לי עוד ילד קטן, ושאלו אותנו לרכבות, אז הם צעקו ברכבות שמותר לעלות רק ילד אחד. אז מה עשיתי? לקחתי את התינוק, הוא היה תינוק, בן 8 חודשים, ושמתי אותו בתוך התיק שלי, בתוך המזוודה. ואנחנו היינו עם 2 תיקים, ובעלייה, הגרמני שעמד שם אמר לי, מה? רק תיק אחד עולה. אז מה עשיתי? אני יודעת שהילד שלי נמצא פה, בתיק הזה, זרקתי את התיק השני ועלינו לרכבת. כשעלינו לרכבת, התיישבנו. בפינה היה מקום, התיישבתי ככה על הרצפה, הילד היה צריך לאכול, פתחתי את התיק, ראיתי שזרקתי את התיק הלא נכון. ועד היום אני מחפשת את הילד שלי בתיקים, ואני לא מוצאת אותו. 65 נכדים, רק עכשיו נזכרתם לשאול למה לסבתא יש את הבעיה? מה יש לך, סבתא? רק עכשיו אתם יודעים את זה. יש ילדים, 2, 3, 4, לא טלפון. לא חושבים על סבתא שלהם בכלל. סבתא שלהם זה רק שטר. זה רק סבתא, אני צריך כסף. זה רק סבתא, אני צריך עזרה. זה כמה סבתא שמה לך לחתונה. זה בושה! רבותיי, זה בושה מה שקורה היום.